אוקיי. אז מה שעשינו שבוע שעבר, דיברנו על הניתוח אלקסלי. כן, מה שנעשה היום נדבר על הניתוח הסינטקטי, כלומר על הפרסר, כאשר תחילה, כמו שעשינו שבוע שעבר, נסביר מה בעצם התפקיד שלו, נגדיר נגדיר מה יהיה האינפוט, מה יהיה האוטפוט, ואז נעשה תזכורת על דקדוק חסר הקשר, שזה בעצם יהיה בדומה למה שהיה ביטויים רגולריים עבורנו, ואז נבין מה זה תהליך גזירה. נתמודד עם דו משמעות שיכולה להיווצר כתוצאה מדקדוקים בעלי כפל משמעויות, ונסיים באלגוריתם פארסינג, שהוא מסוג מסוים, הוא אלגוריתם הפארסינג הפשוט ביותר, שנקרא top-down parsing. אוקיי? אז נתחיל בציור הזה, בדיאגרמה הזו, שמזכירה לכם את העולם שבו אנחנו נמצאים. זהו מבנה של קומפיילר מודרני. החלק העליון הוא הפרונט-אנד, שבעצם עד לנקודה הזו אנחנו נמצאים בתהליך שבו אנחנו מחליטים האם יש לנו קוד חוקי כן או לא, כלומר ארורים של קומפילציה יצאו לנו עד לנקודה הזו, הם יכולים לצאת או מהניתוח אלקסלי, או מניתוח הסינטקטי, או מניתוח הסמנטי. אחרי שהגענו לנקודה הזו, אז בעצם הקומפיילר שלנו הוא גילה שהקוד הוא קוד חוקי של השפה, ומטרתו כעת היא להוציא קוד שעונה לכל מיני דרישות מבחינת יעילות. שוב, המחקר, או ענף מחקר מאוד משמעותי בתחום קומפיילרים, זה כיצד להוציא קוד יעיל. כאשר היום יש כבר כל מיני שאלות רבות לגבי איך בדיוק קוד יהיה יעיל. כאשר אנחנו מסתכלים על הסביבות עבודה, כבר בדרך כלל מקמפלים תוכנה לא למעבד אחד, אלא למספר מעבדים שאמורים לעבוד במקביל, ואז יש כבר עניין של איך מקמפלים קוד בצורה יעילה כדי שיעבוד בצורה מקבילית. שוב, זה כמובן לא בעיות שאנחנו נדבר עליהם בקורס הזה, אבל זה אלה דברים שצריכים להיות מודעים אליהם, לקיומם. אוקיי, אז שבוע שעבר בעצם הבנו את המלבן שנצבע כעת באדום, שזה הניתוח אלקסלי. אני אתן לכם פלשבק קצר של השקפים משבוע שעבר, כדי שתזכרו על מה בדיוק דיברנו. אז בניתוח אלקסלי הייתה לנו הטבלה הזו, שבה אמרנו, יש לנו את מחלקות השפה, מחלקות המילים של השפה, יש לנו תיאור, שהוא התיאור שמתאר מהם התווים שכשאני רואה אותם אני מזדהה למחלקה שנמצאת כאן, ואלה תווים אפשריים שמזדהים לכל אחת מהמחלקות. ואז אמרנו, את התיאור אנחנו נבצע באמצעות ביטויים רגולריים, חזרנו על ביטויים רגולריים, ואז אמרנו, אוקיי, כעת הבעיה שאנחנו צריכים לפתור היא לא רק לתאר, אלא גם לזהות את הדברים, ובעיית הזיהוי נפתרה באמצעות אוטומטים. כאשר התהליך שאנחנו, הנה, זה השקף שרציתי, התהליך שאנחנו עברנו, זה התהליך הבא. היה לנו אפיון של אלקסם באמצעות ביטויים רגולריים. ביטויים רגולריים ראינו כיצד ניתן לתרגם אותם לאוטומטים סופיים, לא דטרמיניסטיים. אוטומטים סופיים לא דטרמיניסטיים, תרגמנו לאוטומטים דטרמיניסטיים. ראינו גם שניתן לעשות בעצם, אלה ממומשים באמצעות טבלה בצורה קלה, וראינו שניתן גם לעשות סימולציה של האוטומט הלא דטרמיניסטי על ידי קוד, כאשר בעצם תרגום לטבלה הוא לא יעיל. אוקיי, אז עד כאן לגבי התזכורת של שבוע שעבר.
וכעת נעבור לחומר של השבוע, כאשר הניתוח הסינטקטי מקבל אוסף של מילים, ומטרתו היא להכריע האם אוסף המילים הזה הוא משפט חוקי של השפה. אז הנה משפט של שפת C, position שווה ל-initial פלוס rate כפול 60. הניתוח הלקסלי אמור להוציא לנו את הפלט הבא, identifier 1, כי הוא זיהה את position כמשתנה והוא ממקם אותו בטבלת הסימנים במקום אחד. את שווה הוא זיהה כלקסם שמשתייך למחלקת השווה. identifier 2 פלוס ממחלקת הפלוס וכך הלאה. הדבר הזה נכנס לנו לתוך הניתוח הסינטקטי. והניתוח הסינטקטי צריך להחליט האם הדבר הזה, כן, מהווה משפט חוקי של השפה. הרי אותו אוסף של תווים היה יכול להופיע גם בצורה אחרת, כן? למשל, היינו יכולים לכתוב משפט שנראה ככה: position פלוס initial שווה rate כפול 60, כן? עכשיו זה לא חוקי. אותם תווים, כלומר, מבחינת הניתוח הלקסלי, הקוד הזה עובר קומפילציה. הטעות תצוץ בניתוח הסינטקטי. אוקיי, אז עכשיו, בגדול, כן, מה שהיינו רוצים זה שלכל משפט חוקי תהיה לנו איזושהי הצגה שנוכל להבין שזה משפט חוקי של השפה. וזה התהליך של הפארסינג. הפארסינג בעצם לוקח את אוסף המילים, מנתח אותם, ובמידה והוא מזהה שזה משפט חוקי של השפה, הרי שהוא מייצג אותם באמצעות עץ גזירה. אוקיי, אז שוב, כמו שעשינו בניתוח לקסלי, ננסה להבין מה התהליך שאנחנו מחכים בשפת בני האדם. אוקיי? אז בשפה טבעית, אני יכול להגיד לכם משפט שהוא לא נכון, מבחינת השפה, ומשפט שהוא כן נכון מבחינת השפה. והוא יכיל את אותן מילים, בדיוק כמו שראינו פה. אז הניתוח הסינטקטי בשפה העברית, כשאני מדבר איתכם, אתם עושים ניתוח סינטקטי למשפטים שלי, ומזהים האם יש להם משמעות מבחינת התחביר של השפה, האם הם נכונים מבחינת התחביר של השפה. כן, את המשמעות אתם נותנים רק אחר כך. אז אתם מזהים את התפקיד של כל מילה. אני אומר משפט, כן, אז אתם לוקחים את המשפט שאמרתי, ומנתחים בראש שלכם מהו שם העצם, מהו הפועל, מה התפקיד של כל מילה במשפט. כן, אז למשל כאן אתם רואים, אני נתתי לו את הספר, אז אתם מבינים מי זה אני, כן, זה אותו ניתוח תחבירי שעשינו בתיכון, כשלמדנו לשון, אז סיווגנו את הדברים האלה ביחס למשפט, כן, המילה אני היא נושא של המשפט, אם אני זוכר נכון, והיה לנו מושאים, וידענו, כן, לנתח את המשפט בהתאם לתפקידי המילים. אז זה בעצם מה שצריך הניתוח הסינטקטי לעשות, לזהות האם הטוקנים שהועברו לו על ידי הניתוח הלקסלי, מקיימים את התחביר של השפה. אז מה בעצם עומד בפנינו, מה המכשולות שעומדות בפנינו כדי לעשות את הדבר הבא? אז קודם כל אנחנו צריכים איכשהו לתאר מהו התחביר של השפה, כן? והדרך, שוב, זה מאוד מזכיר את מה שעשינו עם ביטויים רגולריים, אנחנו צריכים דרך לבטא את התחביר. אחרי שיש לנו דרך לבטא את התחביר, אנחנו נצטרך לכתוב קוד שלוקח משפט של השפה, ומזהה האם המשפט הזה באמת מתאים, יצא מהתחביר הזה. אז שוב, כמו שאמרנו, בניתוח לקסלי, ביטויים רגולריים תיארו את הטוקנים, ואוטומטים סופיים היו הדרך לייצר מאוסף הטוקנים, מאוסף התווים טוקנים, כן? אז השאלה הראשונה שאתם יכולים לשאול את עצמכם זה, רגע, למה לא לעשות את אותו דבר? וכבר שבוע שעבר נתתי לכם רמז למה זה לא אפשרי.
ביטויים רגולריים פלוס אוטומטים סופיים, בפרט הם סופיים, ומה עם המגבלות של אוטומט סופי עם רמז עבה מודגש באדום פה? זה שהם סופיים. לכן, כסופי, הוא קודם כל צריך לחזור, כן, אם הוא קולט משהו, מתי שהוא יחזור למצב שהוא כבר היה קודם, אבל אין לו יכולת לדעת שהוא היה קודם, כן, אמרנו, שאני נכנס למצב הזה, יכולים להיות לי 10 מצבים שונים שמהם אני נכנס למצב הזה, אין לי דרך ברגע שהגעתי למצב הזה לדעת מאיזה מהם נכנסתי, ואיזו פעם זאת, האם זו הפעם הראשונה או הפעם ה1000. אוקיי? אז הוא לא יכול לעשות את זה. וזה בעייתי עבור שפות שהן רקורסיביות באופן מובנה, כן? כי מה הדבר הבסיסי ביותר שאנחנו עושים בשפה? זה לפתוח קטע קוד. ומה אנחנו עושים בתוך קטע קוד? פותחים עוד קטע קוד. כן, הרי לולאה מקוננת זה הדבר האלמנטרי שאנחנו לומדים כשאנחנו מתכנתים, בטח בשיעור הראשון או השני, שאנחנו מבינים את כוחם של הלולאות. ואף אחד לא אמר לנו שיש לנו איזושהי מגבלה על כמות הכינונים שאנחנו יכולים לקנן. כן? אנחנו לא מוגבלים באיזה גודל לולאה, לאיזה עומק מקנן את הלולאה, כי אין מגבלה פורמלית כזו. ולכן שפת סוגריים מאוזנת היא לא שפה שיכול אוטומט סופי לזהות, כן? כן? אם הייתי מתחיל לכתוב כזה אוטומט, אז זה היה נראה ככה, אבל הייתי צריך להמשיך אותו, כי אני לא יודע כמה סוגריים אני אראה. יכול להיות שראיתי I, יכול להיות שאני אראה I ועוד 1. אוקיי? ולכן אנחנו צריכים לעלות בחוזק שלנו, ויש היררכיה של ביטויים ודקדוקים באופן כללי שאפשר לחזק אותה. ובתפקיד הפרסר שבו אנחנו צריכים לזהות האם משפטים הם משפטים חוקיים של השפה, בפרט אנחנו צריכים לזהות האם הרצף הזה שאנחנו רואים פה הוא באמת משפט חוקי של השפה, ורצף כזה יכול להיות רקורסיבי כמו שראינו. אז הקלט יהיה רצף של טוקנים שהזדהו כמילים חוקיות של השפה, והפלט יהיה איזשהו עץ אבסטרקטי של התוכנית באופן הבא. אז למשל כאן אנחנו רואים את המשפט הבא, אם x שווה y אז z1, אחרת z2. ואנחנו צריכים לזהות, כן, מרצף הטוקנים שהזדהה לנו בשלב הקודם, כן, פה אני נותן אותו בקצרה, if, identify וכך הלאה, האם זה רצף חוקי של השפה, ואם כן, אז לתת לו הצגה באמצעות איזשהו עץ גזירה, שמיד נבין מה המשמעות של עצי הגזירה. אוקיי? אז כמו שאמרנו, לא כל אוסף של טוקנים יהיה חוקי, הוא לא בהכרח תוכנית חוקית, והפרסר יהיה חייב להבדיל בין העולם החוקי לעולם הלא חוקי. כשאתם מקבלים איזשהו error בקומפילציה מתהליך הניתוח הסינטקטי מהפרסר, אז למעשה הוא זיהה משהו שהוא לא חוקי, כתבתם איזשהו משפט שהוא לא חוקי בשפה. זה הזמן כל אחד להיזכר באי אלה טעויות שהוא קיבל בעבר, ולנסות לשייך טעויות לאיזה שלב של הקומפילציה הן מתאימות. אוקיי, אז כמו שאמרנו, בשפות יש מבנה רקורסיבי טבעי. בפרט, כל שפה צריכה לזהות ביטויים אריתמטיים. כן? אז אם נסתכל על שפה מאוד פשוטה, שביטוי אריתמטי יכול להיות או מספר שלם, או ביטוי ועוד ביטוי, או ביטוי כפול ביטוי, או ביטוי בתוך סוגריים, כן? משהו מאוד מופשט. אז בכזה דבר, כן, למעשה, מה אני אומר? אני אומר, יש לי איזשהו expression, שהוא יכול להיות מספר שלם, אז אני כותב E כדי לסמן את ה-expression, וחץ כדי לסמן שה-expression הזה יכול להפוך להיות מספר שלם. E יכול להפוך להיות מספר ועוד מספר, או מספר כפול מספר, או מספר בתוך סוגריים. עכשיו, בעצם, כן, מה שהיה כתוב בשקף הקודם בעברית, הפכתי את זה לכתיב הזה, המעט יותר פורמלי, ואנחנו יכולים להסתכל על הדבר הזה כעל אוסף של כללי כתיבה, שבאמצעותם אנחנו יכולים לייצר ביטויים אריתמטיים. כן, אז אני יכול להתחיל מ-E ולעבור למכפלה, ואז להחליף, לשים סוגריים, וכך הלאה. אוקיי?
אז כאן זה משהו מאוד מופשט. שימו לב שמה שקורה, אני יכול באמצעות רצף ההחלפות הזה להגיע לכל ביטוי אריתמטי. כל רצף ייצר לי בעצם ביטוי חוקי, וביטוי כזה שלמשל אינטיג'ר מוקף בכמות לא מאוזנת של סוגריים, אתם רואים פה את הסוגר האדום הזה, אין לו סוגר מתאים. ביטוי כזה אני לא יכול לייצר מהכללי כתיבה האלה, שבכוונה אני קורא להם כרגע כללי כתיבה, כי עוד לא הגדרתי לכם בדיוק מה זה. מהכללי כתיבה האלה אני לא יכול לייצר כזה דבר. אוקיי? אז בעצם יהיה לי איזשהו אוסף של כללי כתיבה, יהיה לי ביטויים שמכניס המשתמש, במקרה הזה המתכנת הוא המשתמש, ואם המתכנת מכניס משהו שנראה ככה, כן? 1, 2, 1, 2, 3, אז שזה לא נסגר בשום מקום, או לא נפתח בשום מקום, אז הקוד של הקומפיילר צריך להיות מסוגל להתריע שזה לא הגיע מכללי הגזירה, מכללי הכתיב שמתאימים לביטויים אריתמטיים בשפה שלנו. אז כללי הכתיב האלה, כמו שכבר בטח תיארתם לעצמכם, כי את הקורס באוטומטים וכו' עשיתם, אז הכללים האלה נקראים דקדוק חסר הקשר. אוסף החוקים הזה הוא context free grammar. ובואו נראה דוגמה נוספת. אז שפת הסוגריים המאוזנות, S הולך ל-S בתוך סוגריים, ו-S משורשר עם S, או למחרוזת הריקה. אז אם הדקדוק מקבל את המחרוזת, זה אומר שיש גזירה שממנה אנחנו גזרנו את המחרוזת, באמצעות הדקדוק חסר הקשר שמופיע פה. אז למשל, אם זו המחרוזת שהקומפיילר שלי יקבל, אז מה שקורה, צריכה להיות איזושהי גזירה שיצרה אותה. באופן אוטומטי אני רוצה לזהות את הגזירה שיצרה את זה. או להגיד שאין כזו במידה ואין. אז מה שקורה כאן זה קל לראות ש-S, כשהוא הולך ל-S, ואז פה, כן, משתמשים בכלל הראשון, מחליפים באמצעות הכלל השני למחרוזת ריקה, משתמשים שוב בכלל הראשון, מחליפים את הכל למחרוזות ריקות, נותן לנו את הדבר הזה. אז אנחנו בעין יכולים לעשות את זה בקלות, אנחנו צריכים לכתוב אלגוריתם שעושה את זה. אז ראשית נגדיר קצת מה זה דקדוק חסר הקשר, לפני שנראה כיצד הפארסר עובד. אז דקדוק חסר הקשר מורכב מקבוצת סימנים שאנחנו קוראים להם הנון-טרמינלס, הלא סופיים, כי כל עוד הם נמצאים בדקדוק שלנו, אז לא סיימנו, בעצם לא הגענו למחרוזת סופית. הנון-טרמינלס מסומנים באותיות גדולות, והקבוצה של הנון-טרמינלס מסומנת ב-N. תהיה לנו קבוצת סימנים סופיים, הטרמינלס, שזה הקבוצה T, אשר בדרך כלל נסמן באותיות קטנות או באיזשהם סימנים, וסימן התחלה שהוא כמובן נון-טרמינל, כן? ואותו נסמן ב-S. אוסף של כללי גזירה ייראה כך. אני יכול מביטוי ללכת למחרוזת הריקה, אני יכול מביטוי ללכת לסימנים y1 עד yn, כש-yi הוא או נמצא בנון-טרמינלס או נמצא בטרמינלס. אוקיי? אז ככה נראה אוסף של כללי גזירה. בואו נראה, כן, אם נחזור לביטוי שראינו מקודם, לכללי גזירה שראינו מקודם, כן, אז כאן יש לנו סימן לא טרמינלי אחד, שזה E, כל שאר הסימנים int זה סימן טרמינלי, פלוס, כפול, והסוגריים כאן הם סימנים טרמינליים. עכשיו, המוסכמה היא שכשאנחנו כותבים את הכלל הראשון, כן, אז הסימן הלא טרמינלי שלו הוא בעצם סימן ההתחלה, כן? אז E פה הוא סימן ההתחלה, זה לא קשה לראות שהוא סימן ההתחלה פה, כי הוא גם היחיד שמופיע פה, אין לנו עוד נון-טרמינל. אוקיי? אז בשפות חסרות הקשר, כשאנחנו רואים כלל גזירה, אז אנחנו בעצם קוראים את זה כהחלפה. זה אומר שיש לנו את X, ועכשיו אני מחליף את המופע של X במופעים Y1 עד YN. כן? אז זה הדרך שלי להתייחס לכללים האלה. שוב, זה דברים שכבר ראיתם. כאשר יש לי X הולך למחרוזת הריקה, זה בעצם אומר שבמקום שמופיע X, אני פשוט יכול למחוק אותו על ידי הכלל הזה.
אוקיי? שאלות עד לכאן לגבי הכללים, הדקדוק חסר הקשר. לא, אוקיי. אז בואו נמשיך. הנה עוד דוגמה לדקדוק, כאשר הדקדוק פה כבר קצת יותר מורכב, כי הוא מכיל שני סימנים לא טרמינליים, S ו-T, כאשר כדי לקצר את הכתיבה, אז אני לא אכתוב את כל כללי הגזירה של S אחד אחרי השני, אלא פשוט אשתמש בסימן אור, על מנת לציין שיש לי פה גזירה מרובה. כלומר, S יכול להיגזר או ל-A, SA, או ל-S שהולך ל-T. T יכול להיגזר ל-B, T, B, או לאפסילון. אוקיי. וכמו שאמרתי, אנחנו משתמשים בכוח שהוא חזק יותר מביטויים רגולריים, לכן בפרט אנחנו יכולים לייצג את כל העולם הביטויים הרגולריים באמצעות דקדוקים חסרי הקשר. כן? כלומר, אני משתמש במשהו שהוא חזק יותר, אז בפרט הוא יכול לעשות את כל מה שכבר ראינו. Okay, אז לכל ביטוי רגולרי אני יכול להתאים בעצם כלל גזירה, ואז לייצג את כל הביטויים הרגולריים באמצעות שפות חסרות הקשר. אז הביטוי הרגולרי של המחרוזת הריקה זה פשוט S הולך למחרוזת ריקה, תו S הולך לתו, שרשור של R1 ו-R2 אומר, קח את ה-context free grammar שהתאמתי ל-R1 בצורה רקורסיבית, וקח את ה-context free grammar שהתאמתי ל-R2, ועכשיו תעשה כלל גזירה חדש, שממנו, כן, או בוא נגיד זה ככה, קח את הכלל גזירה שהתאמתי ל-R1 ואת הכלל גזירה שהתאמתי ל-R2, ועכשיו תגזור S הולך ל-S1, S2, משורשר באופן דומה. נעשה את זה, ואת הסגור של קלין, ולכן ברגע שכיסינו את כל הביטויים הרגולריים בצורה הזאת באמצעות כללי גזירה, אז אנחנו תמיד יכולים לקחת ביטוי רגולרי, ולהפוך אותו ל-context free grammar. Okay? אז בעצם יצרנו את G1 שהוא דקדוק עבור R1 עם סימן התחלתי S1 ו-G2 שהוא דקדוק עבור R2 עם סימן התחלתי S2 בצורה רקורסיבית, כן? ואז יצרנו דקדוק G שהוא עם כלל התחלה S. Okay? עכשיו, השאלה שאתם צריכים לשאול את עצמכם בשלב הזה זה, רגע, אם בעצם context free grammar יותר חזק מביטויים רגולריים, אז למה בעצם, נגיד את זה בצורה קצת פרובוקטיבית, בלבלתי לכם את השכל שבוע שעבר עם ביטויים רגולריים והשלב אלקסלי? הרי לכאורה בעצם לא היינו צריכים את השלב אלקסלי. אז במובן מסוים זה נכון. אפשר לעשות הכל באמצעות context free grammar. העניין הוא שכשאנחנו מחלקים קומפיילר לרכיבים, הרצון הוא שבכל שלב נשתמש בכלי הקל ביותר שאפשר לעשות איתו את השלב. כלומר, אני לא רוצה לקחת כן, איזשהו תותח גדול במקום שבו מספיק לי אקדח קטן. כן? בסדר? אז הביטויים הרגולריים הם הכלי מספיק, כן, בשביל הניתוח אלקסלי, ולכן השתמשנו בו, לא לקחנו איזשהו כלי עוצמתי יותר כדי לפתור את הבעיה שניתן לפתור בצורה מאוד פשוטה עם ביטויים רגולריים. אוקיי? אז עכשיו בואו נתאר תהליך גזירה בצורה פורמלית. אז אנחנו מתחילים מהסימן S, שהוא הסימן ההתחלתי, ונחליף כל ביטוי לא סופי שיש לנו במחרוזת שכרגע אנחנו מייצרים עם הכלל גזירה. כן? אז אם יש לי ביטוי, בביטוי הלא סופי יש לי איזשהו X, אני אחליף אותו ב-Y1 עד YN והמשיך כך. אני חוזר על התהליך הזה עד שהגעתי למצב שיש לי רק סימנים טרמינליים במחרוזת, ואז זוהי מחרוזת סופית. אין לי יותר כלל גזירה שאני יכול להפעיל כדי לקדם אותה. אוקיי? אז באופן פורמלי, אם יש לי את המחרוזת הלא סופית הבאה, x1 עד xi פחות 1, xi ועוד 1 וכך הלאה, אז אני יכול את xi להחליף בכלל גזירה שהולך מ-y1 עד ym. כן? וזאת רק אם קיים כלל כזה. עכשיו אנחנו נסמן x1, xn
חץ כוכבית y1 עד ym, אם קיים רצף של כללים שמאפשר לי להגיע מ-x1 עד xn ל-y1 עד ym. כאשר זה רצף שהוא קורה באפס או יותר צעדים. עכשיו, בהינתן דקדוק, שזה נסמן בדרך כלל ב-G, שסימן ההתחלתי שלו הוא S, אזי אנחנו נתאר את השפה שמתוארת על ידי הדקדוק הזה ככל המחרוזות שניתן לגזור אותם באמצעות כללי גזירה, כאשר אנחנו מתחילים מ-S וב-0 או יותר צעדים מגיעים ל-A1 עד AN על ידי כללי גזירה שמופיעים ב-G. אוקיי? אז זה בעצם מגדיר לי את השפה, את אוסף המילים שנמצאות בשפה הזאת. אוקיי, אז בואו נראה דוגמאות פשוטות. כן, S הולך ל-0 או 1, אז השפה היא פשוט 0 או 1, S הולך ל-1A ו-A הולך ל-0 או 1, אז השפה 1-0 ו-1-1. S הולך ל-1A ו-A הולך ל-0 ול-1A, אז זה כבר שפה קצת יותר מורכבת, אבל השפות האלה הן שפות שכבר ראיתם, כי הן שפות שניתן גם לתאר אותן באמצעות ביטויים רגולריים. השפה הזאת, כמו שראינו, זו שפה של סוגריים, האמת לא ראינו את זו, אבל זו שפה של סוגריים מאוזנות. ועכשיו, כן, הנה דקדוק נוסף, הוא די דומה לדקדוק של הביטויים הרגולריים, של הביטויים האריתמטיים שראינו מקודם, רק שהדקדוק הזה מכיל מספר נוסף של סימנים לא טרמינליים. אנחנו נראה מדוע אנחנו צריכים אותם בהמשך, אבל פה יש לנו expression שהולך ל-expression פלוס term, או ל-expression מינוס term, או לטרם, term שהולך לטרם כפול פקטור, לטרם חלקי פקטור ולפקטור, פקטור שהולך ל-expression בתוך סוגריים, ל-identifier ול-integer. ועצי גזירה, שהם בעצם ה-output של הניתוח הסינטקטי, בעצם מייצגים רצף של הפעלות של חוקי גזירה. כן? אז סימן ההתחלה של הדקדוק, שממנו אנחנו מתחילים את הגזירה שלנו, הוא תמיד יהיה השורש של העץ. לכל כלל גזירה שהפעלנו, שנראה x הולך ל-y1 עד ym, זה אומר שהיה לנו צומת x בעץ, ועכשיו לצומת הזה נוסיף את הבנים y1 עד ym. בואו נחזור לדקדוק המאוד פשוט שאיתו התחלנו. ונראה כיצד בדקדוק הזה אנחנו מייצרים עץ גזירה. עכשיו אני אזהיר מראש, הדוגמה הזאת היא כמובן מוכוונת לבעיות שנאלץ לפתור בהמשך, כך שמי שמזהה אותם כבר עכשיו, אז זה בסדר. אז המחרוזת שאני רוצה לגזור זה int כפול int ועוד int. אז הנה גזירה אפשרית, e, אני משתמש בכלל שגוזר אותו ל-e ועוד e, אחר כך אני משתמש בכלל שאת ה-e הראשון מחליף ל-e כפול e, ועכשיו אני לאט לאט מפעיל את הכלל שלוקח expression והופך אותו לאינטיג'ר. אוקיי, אז בואו נראה כיצד אני מייצר עץ לפי מה שאמרתי, כי בעצם אמרתי ברגע שיש לי את כללי הגזירה, אני יכול לתרגם את כללי הגזירה האלה לעץ. אז בואו נראה, הכלל הראשון אומר שלקחתי את השורש ועשיתי לו בנים e ועוד e. ההפעלה של הכלל השני אומרת שלקחתי את ה-e השמאלי ביותר והוספתי לו בנים e כפול e, ואחר כך הפכתי את זה כך. כן? אז זה עץ גזירה שמתאים למחרוזת הזו. זה בדיוק מה שאמרתי, שהדוגמה הזאת היא דוגמה שמוכוונת לבעיה שתכף תתעורר, אז כמו שהעירו פה, בעצם יש אוסף כללי גזירה אחר, שיכול היה להביא אותי לאותה מחרוזת, אני מניח שזה מה שרצית לומר. אוקיי. אז בואו נסתכל קודם על עץ גזירה וננסה להבין ממה הוא מורכב. אז העץ גזירה מורכב מסימנים טרמינליים בעלים, כלומר כשאני מסתכל על עץ הגזירה ועובר על העלים שלו משמאל לימין, כך, אז בעצם אני מקבל את המחרוזת הסופית. אז בעלים תמיד יהיה לי סימנים טרמינליים.
בצמתים הפנימיים, באופן טבעי, יהיה לי סימנים לא טרמינליים, כי מה שהפך את הצומת לצומת פנימי זה העובדה שיש כלל גזירה שאני יכול להפעיל עבורו. וכמו שאמרתי, סריקת העלי מימין לשמאל נותנת את הקלט או הפלט, תלוי מאיזה כיוון של האלגוריתם אנחנו מסתכלים על זה. ואיזה גזירה גם יכול בעצם, ברגע שאנחנו מחליטים על איך אנחנו מנתחים אותו, להראות את האסוציאטיביות של הפעולות בניגוד לזה שאנחנו מסתכלים על מחרוזת קלט. תכף נבין בדיוק את המשמעות של זה. וכמו שנאמר כאן, אז יכולה להיות, או לא כמו שנאמר כאן, זה לא מה שאת אמרת, זה עניין דק, כן, את עץ הגזירה אני יכול לבנות ביותר מדרך אחת, ואת המחרוזת אני יכול לבנות גם ביותר מעץ גזירה אחד, אוקיי? תכף נבין מה המשמעות, וזה בדיוק הדבר הבא, כן, כן, המחרוזת יכול להיות יותר מעץ אחד שמתאים לה. את העץ עצמו, כל עץ אני יכול לבנות גם בכל מיני דרכים שונות. כן, אז בואו נעשה נבדיל בין המונחים הללו, כן? אז כשאני אומר שאני יכול לבנות את אותו העץ בדרכים שונות, זה אומר סדר בניית העץ. כשאני בונה את העץ, כן, אני יכול להחליט באיזה שלב אני מוסיף כל ענף לעץ, או כל סימן לא טרמינלי בעץ, אני יכול להחליט על הסדר שבו אני פותח אותו. כן, אני יכול להחליט שאני מתחיל משמאל, אני יכול להחליט שאני מתחיל מימין. העץ הסופי היא אותו עץ, אבל הגזירה שיצרה אותו היא שונה. הסדר שלה הוא שונה. אז הנה מה שעשינו מקודם. אני סימנתי פה באדום בכוונה את השלבים. כן, אז אתם יכולים לראות שפה בכל שלב לקחתי את הסימן הלא טרמינלי השמאלי ביותר שיש לי, ועליו הפעלתי את כלל הגזירה. אוקיי? עכשיו, אני יכול, אז הדבר הזה מגדיר לי אוסף של כללי גזירה שהשתמשתי בהם, ומוגדר לי גם על איזה סימן לא טרמינלי השתמשתי בכל כלל. אוקיי? קחו את ההגדרה הזאת, כן? זה בעצם קבוצה, כן. אתה בעצם מגדיר את הסדר מסוים, אתה לא מגדיר איזשהו הכרח לאיזה טרמינל אתה בוחר. לא, אני כן מגדיר, אוקיי? בגלל שאני אומר באיזה שלב אני עושה את זה, כן? שים לב, מה שאמרתי, זה לא אוסף של כללי גזירה שהפעלתי וזהו, זה אוסף של כללי גזירה שהפעלתי ועל איזה סימן לא טרמינלי הפעלתי כל אחד מהם. אתה יכול לחשוב על זה שכאן כתוב בעצם E1, ועכשיו הפעלתי על E1 את הכלל הזה. במקרה הזה אתה עדיין יכול להיכנס נניח ללולה אינסופית, שתמשיך להחליט את זה ב-E. לא ברור לי כרגע איך לולה אינסופית קשורה לזה, אבל ברור שאפשר להיכנס ללולה אינסופית במצב כזה, כן. אבל בואו נסתכל על הדוגמה הקונקרטית פה, אוקיי? הדוגמה הזו, כן, מגדירה לי של-E הזה, כן, החלפתי אותו בביטוי בכלל הגזירה של החיבור. את ה-E הזה, האדום הזה, החלפתי בכלל גזירה הזה. את ה-E הזה החלפתי באינט, אחר כך את ה-E הזה החלפתי באינט, ואחר כך את ה-E הזה החלפתי באינט. ה-E הזה, כן, אני תמיד אחליף אותו באינט. כל ההבדל הוא מתי אני אעשה את זה. זה ההבדל בין מה שכתוב בצד הזה למה שכתוב בצד הזה. אוקיי? אז בעצם, אם נסתכל על מה שקורה בצד הזה, אני תמיד לוקח את הסימן הלא טרמינלי הימני ביותר ומפעיל עליו את כלל הגזירה שהחלטתי להפעיל עליו. אז זה עדיין הימני ביותר, כי הוא היחיד. עכשיו כאן, תשימו לב, זה הימני ביותר. אז הכלל גזירה שהפעלתי בנקודה הזו שהפך את זה לאינט, זה הכלל גזירה שאני מפעיל כאן. אוקיי? זה אותו כלל גזירה, אבל הפעלתי אותו קודם. באופן דומה, עכשיו, כשהגעתי לזה, זה הביטוי, זה הסימן הלא טרמינלי הימני ביותר שיש לי. אז עכשיו אני מפעיל את הכלל הזה, שזה בעצם הכלל שהופעל כאן. אוקיי? עכשיו את ה-E הזה אני מחליף לאינט, זה בעצם הכלל שהופעל כאן, ולבסוף את ה-E הזה אני מחליף לאינט, שזה הכלל שהופעל כאן. אוקיי? אתה אומר לי, קח את המתח הימני, אתה מתח השמאלי, עדיין לא מגדיר לי בצורה מפורשת באיזה הפכות לבחור. הרי ההפקה הראשונה זה היא הולך ל-E ועוד, היא יכולת לעשות, היא הולך ל-E כפול לי, ועדיין לקחת את השמאלי ביותר, הימני ביותר, ולהצליח ליצור את הביטוי הזה. נכון. אז זה... לא. יש שני דברים תמיד מתבלבלים ביניהם, בגלל שאני, מה לעשות, צריך ללמד אותם אחד
ליד השני, כן, כי הם קשורים, הם שניהם על עצי גזירה. יכולים להיות לי שני עצי גזירה לאותה המחרוזת, שזה מה שאתה מתאר, אוקיי? ולכל, כן, לכל מחרוזת יש לי עץ גזירה. ואת העץ גזירה הזה אני יכול להתאים לו גזירה שמאלית וגזירה ימנית. גזירה שמאלית מוגדרת להיות כל פעם כשאנחנו מחליפים סימן לא טרמינלי באמצעות ביטוי, באמצעות כלל מהדקדוק שלנו, אני לוקח את הסימן הלא טרמינלי השמאלי ביותר. הגזירה הימנית אומרת כל פעם שאני מחליף סימן לא טרמינלי, אני לוקח את הסימן הטרמינלי הימני ביותר. זה לא מגדיר לי שתי מחרוזות שונות, זה מגדיר לי בדיוק את אותה מחרוזת ובדיוק את אותו עץ גזירה. הדבר השונה הוא רק הסדר, כן, שבו אני מפעיל את כללי הגזירה. כללי הגזירה, כללי השכתוב, כן, מופעלים אותו דבר. כן, אם תאי הזה החלפתי באינט, תאי הזה אני אחליף באינט גם פה, רק אני אעשה את זה בשלב אחר. אוקיי? כן, אז בואו נראה שנייה מה זה גזירה ימנית. גזירה ימנית בעצם אומרת כן, בכל שלב אני לוקח את הסימן הלא טרמינלי הימני ביותר ומפעיל את הכלל גזירה המתאים לו. אז בהתחלה זה אותו דבר. בשלב הבא זה אומר, תשימו לב העלה שם, סליחה, כרגע הוא עלה, כן, קיבל בן שהוא אינט, אוקיי? אחר כך זה מה שקרה, ולבסוף זה מה שקרה. העץ הוא אותו עץ. העץ הוא אותו עץ. הסדר שבו הוספתי את הענפים לעץ ואת הצמתים לעץ הוא שונה. אוקיי? אז גזירה ימנית יש לכל עץ, גזירה שמאלית יש לכל עץ, ושתי גזירות, ימנית ושמאלית, מייצרות את אותו עץ. פשוט הסדר שבו שמים את הענפים הוא שונה. אוקיי? אז פה עדיין אין לנו דו משמעות. הדקדוק שבעצם אנחנו מתעסקים איתו פה הוא דקדוק דו משמעותי, כן? אנחנו תכף נראה, אבל כרגע עדיין לא ראינו דו משמעות. דו משמעות נוצרת על ידי זה שאת אותה מחרוזת אני יכול לייצר על ידי שתי גזירות שמאליות שונות, או על ידי שתי גזירות ימניות שונות, כן? אוקיי? אז זה מה שבדרך כלל מבלבל את האנשים, כי גזירה ימנית וגזירה שמאלית הן שונות אחת מהשנייה, הן יכולות לייצר את אותו העץ. שתי גזירות שמאליות ששונות אחת מהשנייה ומייצרות את אותה המחרוזת, הם אלה שמייצרות לנו את הדו משמעות, או שתי גזירות ימניות, כן? בסדר? נכון. לאותה המחרוזת, אבל אז יהיה לך שני עצים. ברגע שיש לך שתי גזירות שמאליות, זה אומר שיש לך שני עצים שונים, שאת עוברת על העלים שלהם ורואה את אותה המחרוזת. אוקיי? תחשבו על זה שהמחרוזת כמו שהיא, היא נותנת לנו מימד אחד רק. כשאנחנו פותחים אותה לעץ, אנחנו מקבלים עוד מימד. אנחנו מקבלים עוד מימד, עוד מידע על הדרך שבה המחרוזת, בעצם מה התכוון מי שכתב אותה. אוקיי? באמצעות הדקדוק. אז שוב, בואו ניקח את הדקדוק הבעייתי הזה, ונסתכל כאן על המחרוזת של אינט ועוד אינט, כן? ועוד אינט. מה שאתם רואים פה. אז המחרוזת, או גם המחרוזת הזו, כן? שתי המחרוזות הללו, אני יכול להראות לכם שתי גזירות שמאליות שונות שנותנות אותן, או שני עצי גזירה שונים. כן? אז הנה עץ גזירה אחד. אני הולך מ-E ל-E ועוד E, ואז את ה-E הזה אני הופך ל-E ועוד E. והנה עץ גזירה שני, E, שהולך ל-E ועוד E, ועכשיו את זה, כן, אני מחליף ל-E ועוד E. אז כמו שאתם רואים, אם אני הולך מכאן משמאל ועובר על העלים, אני מקבל אינט ועוד אינט ועוד אינט. אני הולך מכאן, אני מקבל אינט ועוד אינט ועוד אינט, כן? אבל, כן, יש לי שני עצים שונים. כן, אז אם אני באריתמטיקה של כיתה ג' כותב לכם 3 ועוד 5 ועוד 7, כן, אז זה לא נורא משנה בעצם, הדו משמעות הזאת, כי מבחינתכם, כן, לעשות 5 ועוד 7 קודם, או לעשות 3 ועוד 5, לא ישנה את התשובה הסופית.
אבל אם נעבור לאינט כפול אינט ועוד אינט, אז פה כבר יש לנו הבדל מבחינת התוצאה. כי כשאנחנו מייצגים עץ בצורה הזו, כן, אז אנחנו גם לוקחים בחשבון שלביטויים אריתמטיים כשהם מיוצגים באמצעות עץ, אנחנו מסתכלים על העץ ונותנים הערכה באמצעות, כן, הערכה של תת עץ, כן? אז אם אני מסתכל למשל על הדבר הזה, כן, אז אני עושה קודם כל אינט כפול אינט, לוקח את התשובה ומחבר אותה למה שיש לי פה. אם אני מסתכל על הדבר הזה, אז אני לוקח קודם כל את האינט ועוד אינט, לוקח את התשובה ומחבר אותה לפה. כן. זה יכול להחליט שאם יש לנו בחירה בין לגזור את הפלוס ולגזור את התקפה, תמיד לגזור את הפלוס קודם, בגלל שיש לנו קדימות לקטע. זה יכול להחליט. זה הכל נכון, תכף נגיע לזה, כן? אז נראה כיצד הדקדוק הזה אי אפשר לעשות את זה, ואנחנו נצטרך לשנות את הדקדוק. אוקיי? כדי לעשות את מה שאתה אומר, אנחנו נצטרך לשנות את הדקדוק. אני לא רוצה לשנות, האלגוריתם שאני רוצה שיעבוד, כן? והאלגוריתם הטבעי הוא שהוא לוקח עצי גזירה מעריכים מלמטה כלפי מעלה, כן? כי זה מתאר לנו בעצם את סדר הפעולות, כפי שלמדנו בכיתה ג'. אז ההגדרה של דקדוק דו-משמעי היא שקיים יותר מעץ גזירה אחד למחרוזת כלשהי, כן? מספיק שיש לי איזושהי מחרוזת בדקדוק, שאני יכול לייצג אותה על ידי שני עצי גזירה שונים, המחרוזת הזאת היא מייצרת דו-משמעות. אוקיי? זה שקול להגיד שיש לנו יותר מגזירה שמאלית אחת עבור מחרוזת כלשהי בדקדוק. כי אמרנו, לכל עץ יש גזירה שמאלית. אוקיי? אז אם יש לי שני עצים שונים שמתארים את אותה מחרוזת, זה אומר שיש לי שתי גזירות שמאליות שמתאימות למחרוזת הזו. עכשיו, מה רע בדו משמעות? זה שאנחנו צריכים להכריע משהו. כן? היינו יכולים להחליט דווקא שבעצם המשמעות שאנחנו רוצים היא הפוכה מכל מה שלמדנו עד היום. אבל, כן, אנחנו חייבים להיות עקביים. בשפת תכנות אנחנו לא יכולים שהקומפיילר יבוא ופתאום תהיה לו שתי משמעויות אפשריות, ואז הוא יצטרך להגריל מטבע כדי להחליט. אוקיי? עכשיו, דו משמעות זה לא דבר מומצא בשפות תכנות, זה באמת שהקוד יכול להיות מאוד בקלות דו-משמעותי, כן? כמו ביטויים אריתמטיים, כמו שראינו, אבל גם המשפט if then else, אני לא יודע אם חשבתם על זה עד היום, הוא משפט שמגלם בתוכו דו-משמעות, מיד נראה אותה, אוקיי? אבל בואו נחזור לדקדוק הפשוט שאיתו התחלנו, ובעצם הדקדוק הזה הוא דו-משמעי, וניתן להפוך אותו לחד משמעי. אפשר להחליט בעצם שאנחנו מוסיפים סימן לא טרמינלי, זה סימן ההתחלה שלנו, אנחנו גוזרים E ועוד T, או T, ואז אנחנו מקבלים כאן ש-T יכול ללכת ל-T כפול אינט. עכשיו, תשימו לב שמה שקורה כאן זה כן, אנחנו מאפשרים חיבור, אבל מכאן אנחנו תמיד נכריח, כן, לרדת לעוד סימן לא טרמינלי, שהוא יאפשר לנו לשים את הכפל, כן? במצב הזה, כן, רק עץ גזירה אחד יכול להיות מתאים, כן? העץ גזירה שנתנו את זה כבר אנחנו לא יכולים לייצר אותו, כי ברגע שאנחנו משתמשים בזה ואנחנו רוצים לייצר מפה מכפלה, כן? אז אנחנו כבר חייבים לרדת לסימן הלא טרמינלי T ולייצר את המכפלה, כן? אני לא יכול לייצר, כן, מפה, כן, מכפלה מבלי לשים עליה סוגריים. אוקיי? כן, כי, שוב, רק כדי זה, אם אנחנו כותבים משהו שנראה 3 ועוד 5 כפול 7, מבלי לשים עליו סוגריים, כן, אז הכוונה שלנו היא קודם כל לעשות 5 כפול 7. אוקיי? אם היינו רוצים לעשות שבעצם 3 ועוד 5 זה מה שיקרה קודם כפול 7, אז אנחנו נוכל לעשות את זה באמצעות הדקדוק הזה, רק הדקדוק יהיה כזה, כן? זה האריתמטיקה, הכללים שלמדתם בכיתה ג', אוקיי? ברגע שאין לכם סוגריים, אז הכפל יש לו קדימות, ולכן כשאנחנו נסתכל על עץ, אז אנחנו רוצים שיהיה לנו כאן תת עץ עבור הכפל, שממנו אותו נעריך קודם ואז נוסיף. ברגע שנרצה
שיקרה קודם החיבור, אז אנחנו פשוט נשים סוגריים. בואו נעבור לשאלת ה-if. אז אם הייתי אומר לכם עכשיו, בואו נעצור שנייה ותחשבו איך אתם כותבים דקדוק חסר הקשר למשפט שמייצר משפט if. אז אני מניח שחלק גדול מכם הייתם כותבים כזה דבר. expression הולך ל-if expression then expression, if expression then expression else expression, כי יש לנו שני סוגים של if'ים. יש לנו if שאנחנו משתמשים בו ב-else, ויש לנו if שאנחנו לא משתמשים בו ב-else. אז מה יותר טבעי ממה שכתוב פה? אני רק ניסיון התחלתי מוצלח בהחלט, רק שהניסיון הזה הוא דו-משמעי. Okay, בואו נראה מה הדו-משמעות שיש לנו פה. אז בואו נסתכל על המשפט הבא. כתוב לנו כאן if E1 then if E2 then E3 ו-else E4. עכשיו, מה בעצם הבעיה פה? הבעיה היא שאני יכול באמצעות הדקדוק שהראיתי לכם מקודם, להתאים שני עצים שונים, כלומר, שתי גזירות שמאליות שונות שנותנות לי את המשפט הזה. כן? אני יכול בצד אחד להגיד, אוקיי, אז אני מתחיל בזה שאני עושה if, כן? שהוא, אני שואל E1, ואז יש לי, כן, then, שנייה, כן, לא, דווקא התחלתי מהשני. שנייה, יכול להיות שיש לי את זה בשקפים, אז זה יהיה יותר נוח. אוקיי, אז מה שאני עושה כאן, כן, אז אני עושה if, E, then E. אוקיי, אז בואו נעשה if E1, then E, אוקיי, ואז את זה אני מחליף ב-if E, then else, כן, כך. זה אפשרות אחת, אוקיי? ואפשרות השנייה היא להתחיל דווקא מהשני, כן? if E, then E, else E, כן? ואז את ה-E האמצעי הזה, כן? אני מחליף if E, כן, if E, then E. ועכשיו מה שקורה, ה-else הזה כאן, בעצם נתפס לי ל-then הזה כאן שהכנסתי כאן. אוקיי? וזה לא מה שהתכוונתי, כי תחשבו על זה שאתם, זה כמו פתיחת סוגריים וסגירת סוגריים. לכל then יש את ה-else שלו, כן? כשכתבתי if, then, else, התכוונתי למשהו מסוים. ברגע שאני עושה if, then, else, ומאפשר בתוך ה-expression שתקעתי ב-if, then, בין ה-then ל-else, כן? הבעיה מתחילה בזה שבין ה-then ל-else אני מאפשר, כן? אני עשיתי then, עשיתי else, וכאן אפשרתי להכניס then, כן, then, בלי else, אוקיי? אז מה שקרה, ה-else הזה, שרציתי לשייך אותו לזה, זאת הייתה הכוונה שלי, כשאני משתמש ב- if E, then E, else E, אז ה-else הזה וה-then הזה הם שייכים, כי השתמשתי בזה, זאת הייתה הכוונה שלי. אבל מה קרה? ברגע שהדקדוק שלי מאפשר לי להכניס כאן פשוט if, then, בלי else, אז ה-then הזה, לפי המשמעות של שפת התכנות, כפי שאנחנו מכירים אותה, כן?
מחליף את הדן הזה, כי else הולך לדן הקרוב ביותר אליו. אם הוא נכנס לדן הראשון, אז הוא לא מבצע את האלס כבר. הוא נכנס לאיף. לא הבנתי את הבעייתיות שיש בזה שזה כתוב במשפט אחד ארוך, אבל בפועל איך שעכשיו עובד, אז אם הוא נכנס לדן הראשון, הוא לא ייכנס לאלס שאחר כך. למה? ואם הוא לא נכנס? אז הוא ייכנס לאלס. אז הוא לא ייכנס לדן. את הבעייתיות. אני לא מבין. או שהאלס נדבק לאיף השני, או שהאלס נדבק לאיף. את חייבת להגדיר משמעות. זה לא משפט באנגלית, זה זוג של... לא. יש לך עץ גזירה. הדבר פה מוגדר היטב. יש לך פה שני עצי גזירה, אוקיי? בעץ הגזירה הזה, כן? אז בעצם מה שקורה, ה-if E1 ו-E4, וכאן יש לי if, אוקיי? שנפתח. עכשיו, בשפת תכנות, כן? כשאני מסתכל עכשיו על המחרוזת הזו, ועל המחרוזת הזו, אני מקבל לשתי מחרוזות את שני עצי גזירה שונים. אוקיי? אז צריך להגדיר... עכשיו, הקומפיילר לא יכול לבוא ולהגיד עכשיו, יש לי שני דברים שונים שמתאימים למחרוזת הזאת. כי בשלב הזה יש דו משמעות, הקומפיילר עוצר. אוקיי? עכשיו, אנחנו יודעים מה המשמעות כשאנחנו כותבים, את כותבת, את לא כותבת עצי גזירה בשפה שלך, את כותבת משפט. כשאת כותבת משפט שבעצם מתאים לעץ גזירה הזה, כן, התכוונת, או לעץ גזירה הזה, כי זה אותו משפט, התכוונת למשמעות הזאת. כי כתבת if then else, כן, ברגע שכתבת את המשפט שלך, התכוונת, ברגע שכתבת את המשפט ברמה הראשונה, התכוונת שה-else הזה וה-then הזה משויכים. אוקיי? כן, לא קל לראות את זה בעץ עצמו משהו. כן, אוקיי. אני לא יודע מה... אבל בעצם פה מה שאת עושה, כן? את אומרת if ואז then, ואז ה-else שמופיע לך פה בעצם משוייך ל-then הפנימי פה, כן? אז הביטוי הזה קודם כל בודקים מה קורה איתו, כן? ואז אם את צריכה לבצע את זה, כן? אז את מבצעת או לא מבצעת, אבל שוב, זה כבר סמנטיקה. הדבר הזה, שנותן לי את אותה המחרוזת בדיוק, בעצם מייצר לי דו משמעות. אוקיי? אז איך נתמודד עם הדו משמעות הזאת? אז ראינו מה בעצם מייצר, הסיבה שנתתי את הדוגמה הזאת, כדי שנבין בעצם מאיפה נולדת הדו משמעות. הדו משמעות נולדת מזה שבין then ל-else אני מאפשר להכניס ביטוי של if עם then בלי else. ואז ה-else הזה, יש פה איזשהו then יתום מ-else שתופס אותו. זה בדיוק מה שאני רוצה למנוע. אז ה-expression שמכיל if ו-then ו-else, יכול להיות או expression שהוא MIF או UIF, כן? כש-MIF אומר שבעצם כל ה-then יש להם else שצמוד להם. וה-UIF אומר שיכול להיות שיש לי then'ים בלי else'ים. ועכשיו, וזה שורש העניין, הוא שברגע שאני מייצר ביטוי שהוא MIF, אז בין then ל-else אני מכריח שיהיה לי רק ביטויים שהם עם match if. כן? פה, וזה שורש הבעיה שהייתה לי, יכולתי מקודם להכניס if then. עכשיו אני לא יכול להכניס פה if then, אני יכול להכניס כאן רק if then else. מה שאומר שאני לא יכול להכניס כאן איזשהו then שיתפוס לי את ה-else הזה. Okay? כשאני מייצר UIF, כן? אז אני מאפשר גם לייצר ביטוי שהוא לא מאוזן מבחינת ה-else'ים שלו, וגם ביטוי שהוא כן מאוזן, וגם ביטוי עם else, כן? כלומר, אני לוקח איזשהו ביטוי שהוא לא מאוזן, ואני יכול להפוך אותו לעוד יותר לא מאוזן, או להשאיר אותו מאוזן באותה רמה, כן? אבל אני חייב כאן גם להכניס רק ביטוי שהוא מאוזן. כלומר, אני לא פותח פה עוד אפשרות להכניס דברים שהם לא מאוזנים. אוקיי? אז יהיו לי, כן. אבל לעשות if זה זה כאילו לא הגיוני. כאילו אתה יכול להכניס פה פעמיים else באותו משפט. עוד פעם? אם אתה עושה להשתמש ב-MIF הזה, כן. כל ה-MIF מכניס עוד פעם אותו דבר. נו, אז מה הבעיה? פעמיים else באותו משפט, זה גם לא הגיוני. למה? אבל יהיה לי עוד if. כאילו. אוקיי? תראו, למה לא לשים סוגריים? את רוצה לשים סוגריים בשפת תכנות שלך? לא? לא חייבת.
את לא שמה סוגריים על הדבר הזה, את לא שמה סוגריים. לא חייבת. את שמה סוגריים אם את עושה יותר מפקודה אחת. אוקיי? כלומר, ב-if, אם את... הבלוק שאת מבצעת הוא יותר משורה אחת, אז את כבר שמה סוגריים מסולסלים כדי לבצע אותו. אוקיי? אבל בסינטקס של שפת תכנות את לא חייבת לעשות את זה אם יש לך פקודה אחת. אוקיי? אז בעצם מה שיש לנו פה זה דקדוק שלא יכול לייצר דברים כאלה. מכיוון שאין לי אפשרות יותר, ברגע שהשתמשתי ב-if then else, בין ה-then ל-else להכניס משפט if שיש בו רק then. את זה מנעתי. כלומר, המצב שבו אני יכול לעשות if E1 then else, לגזור קודם כל את זה, ואז פה להכניס דבר שנראה ככה, זה יותר לא אפשרי. ורק זה אפשרי. כן, אני יודע שזה מבלבל, אבל זה מסתדר. אז תחשבו על זה קצת, תעברו על השקפים האלה עוד פעם. אני מציע לכתוב איזה שהם מספר משפטי if, ולנסות לראות איך זה מסתדר לכם ב-C. עכשיו, זה בדיוק הנקודה שאני אומר, זה דברים ש... אתם ראיתם משפטי if קודם. לא חשבתם על הנקודה הזאת עד היום, שבעצם כדי ייצג את הכללי גזירה שמאפשרים לשפת תכנות להבין את משפטי ה-if שאתם כותבים בצורה אוטומטית, יש איזשהו רעיון שעומד מאחורי זה. אוקיי? אז מה שראינו עכשיו זה שיש לנו כלי של כללי כתיבה, כן? של משפטי, של context free grammar, שמאפשר לנו לייצג את התחביר של שפת התכנות שלנו, והכלי הזה מאפשר לנו גם כן, לראות את עצי הגזירה שמהם נגזרו המחרוזות שבעצם רואה הקומפיילר, ועכשיו מה שנותר לנו לעשות, וזה בעצם החלק העיקרי, זה לבנות פרסר. בהינתן מחרוזת מצד אחד וכללי תחביר, כן? אנחנו צריכים שיהיה לנו אלגוריתם, כן? כן, אז יש לנו את האלגוריתם שמקבל כקלט איזושהי מחרוזת, שזה בעצם אוסף מילים. יש לו את כללי, זה לא קלט, זה משהו שהוא רואה פשוט, כן? יש לו את כללי גזירה. ועכשיו הוא יגיד לנו כן או לא, ואם הוא אומר כן, אז הוא גם צריך לתת לנו איזשהו עץ גזירה שממנו נגזרה המחרוזת. אז אני אתאר לכם אלגוריתם שנקרא top-down parsing. עכשיו, בקורס קומפיילרים, בדרך כלל זה רק ההתחלה, כלומר, כל נושא הפרסינג הוא נושא מאוד עמוק. יש המון שאלות שאפשר לשאול, ודברים שאפשר לשנות, וכיצד לעשות את זה בצורה כזו או אחרת. אנחנו בקורס הזה נעשה את הבסיס, את הדבר הבסיסי ביותר, שזה ה-top-down parsing, ואנחנו נעבור על הקלט משמאל לימין, ונבנה את העץ גזירה מלמעלה למטה. נתחיל מהשורש. והתוצאה תהיה בעצם כמו שגזרנו גזירה שמאלית. אז בואו ניקח משהו מאוד מאוד פשוט, נחזור לדקדוק המאוד פשוט שיש לנו פה. E הולך ל-T ועוד E, או ל-T, T הולך ל-E בתוך סוגריים, ל-int או ל-int כפול T. ונסתכל על מחרוזת באמת פשוטה, int כפול int. ועכשיו בואו ננסה פשוט להריץ את האלגוריתם שאמרתי לכם. אז למעשה ה-top-down parsing
צריך להחליט על אסטרטגיה איך הוא מנסה לבנות את העץ. כי יש לי בעצם מחרוזת, יש לי כללי גזירה, הם נתונים לי פה בשקף, כן, זוהי המחרוזת, אלה כללי הגזירה, אני צריך להחליט האם היא קיימת גזירה שמאלית שיכולה על כללי גזירה האלה לייצר את המחרוזת הזו. אז מה אני עושה? אני פשוט מנסה. לוקח את כלל ההתחלה, E, והולך איתו ל-T ועוד E. עכשיו, הדבר הנוסף שאני צריך לומר לכם בשלב הזה, זה שבכל שלב אני מסתכל על הטרמינל, על הסימן שבו אני נמצא כרגע. אוקיי? כלומר, תחשבו על זה שיש לי כאן איזשהו האלגוריתם שלי, הוא רואה רק את הנקודה הנוכחית שבה הוא נמצא, כן? ונקודה אחת לאחריה, ברגע שהנקודה הנוכחית שבה הוא נמצא היא סימן טרמינלי. אז אתחיל עם הסימן התחלה, הכלל הגזירה הראשון שאני רואה זה T ועוד E, אז אני מנסה את T ועוד E, אז שוב אני הולך לכאן ומנסה לראות T לאן הוא יכול ללכת, הוא הולך לסוגר וככה הלאה, אבל הסוגר הזה כבר אומר לי שיש לי violation, יש לי כאן איזושהי הפרה, כי אני מסתכל על הקלט שלי, הקלט שלי הוא int, והדבר הזה הוא סוגר, אז לא יכול להיות שהגזירה הזאת הייתה נכונה, לכן אני חוזר אחורנית ל-T ועוד E, ומנסה עם T ללכת לדבר הזה. אז עכשיו זה יתחלף לי ל-int, אבל גם כאן כשאני מתקדם, אני רואה שיש לי הפרה, כי כאן יש לי int כפול, וכאן יש לי int ועוד. אז שוב זה אומר שלא יכול להיות שמ-T השתמשתי בכלל הזה, לכן אני אלך עכשיו לכלל הזה. עכשיו אני הולך כאן ל-int כפול T, אוקיי? אבל, כן, אני אנסה בשלב הזה, כן, את T שוב פעם, אז אני אנסה את זה וזה לא יהיה לי טוב, אני אנסה את זה ואז תהיה לי הפרה, כי הפלוס הזה יתנגש לי עם כלום, כלומר עם end of string, וכך הלאה, אוקיי? עכשיו הרעיון הוא שהייתי יכול אולי לעשות את האלגוריתם הזה בצורה קצת יותר מתוחכמת ולהסתכל קדימה יותר על המחרוזת ואז לחסוך ירידות. אבל שוב יש פה איזשהו טרייד והרצון לתאר את הדבר הפשוט ביותר. אז האלגוריתם הפשוט ביותר אומר שבכל שלב אני לוקח את כלל הגזירה שיש לי ומנסה בצורה של בעצם depth first search לחפש מי הוא כלל הגזירה המתאים לי מבין מה שיש לי פה. וכל פעם שאני לא מוצא, אז אני חוזר אחורנית למקום האחרון שבו לקחתי החלטה, והולך ועושה את ההחלטה הבאה. אוקיי? אז בואו נראה שנייה את התהליך הזה, כן? אז מה שאנחנו מגלים כאן זה שכן, אני חייב לחזור, כן? להתחלה, כן? כי בעצם כל התהליך שעשיתי התחיל מזה שהלכתי מ-E ל-T ועוד E, כן? מ-E הלכתי ל-T ועוד E, את T ניסיתי על כל האפשרויות שלו, כן? ואף אחת מהאפשרויות לא הביאה אותי למחרוזת, זה אומר שאני עשיתי טעות ברמה אחת מלמעלה, כן? אז כלומר, ההליכה מ-E ל-T ועוד E היא הייתה הטעות שלי. אוקיי? אז אני עכשיו הולך לאפשרות הבאה שיש לי, שזה ללכת ל-T. יש לך רק שני כללים, אבל שיש לך אוסף ארוך של כללים, זה כבר יכול להיות... זה מאוד לא יעיל, נכון. לא לאבד, אבל זה יהיה מאוד לא יעיל, נכון. אז למה לא יודעת להתחיל למטה למעלה? יש כל מיני, זה נכון, כן? עדיף אולי להתחיל בדרך אחרת, כלומר אפשר למצוא דרכים אחרות לעשות את האלגוריתם הזה בצורה הרבה יותר יעילה. באופן כללי, ייצוג של איזה ייצוג הכי טוב לנושא הזה? הכי טוב למה? כן, לשפות תכנות? כנראה שכן. אוקיי? השאלה היא, מאוד קשה לענות על השאלות האלה באופן כללי, כי שפות תכנות הן דווקא דבר מאוד ספציפי, כן? זה בדרך כלל דבר שאני אומר בשיעור הראשון, אבל לא לימדתי אתכם את השיעור הראשון, אז אני אגיד את זה עכשיו. לפחות אני, כשבאו ולימדו אותי שפת תכנות, אז אתה מסתכל על שפת תכנות, אתה אומר, אוקיי, אני יכול לעשות איתה הכל, נכון? כלומר, מי שכתב אותה, תכנן שאני יכול לתכנת איתה כל דבר. אבל בפועל, כשבדרך כלל מישהו מייצר שפת תכנות, בראש יש לו דומיין מאוד ספציפי לייצור שפת התכנות. אם אנחנו חוזרים בהיסטוריה לפורטרן ולקובול, שהם בעצם שתי שפות התכנות הראשונות שיצאו, פורטרן נועדה לחישובים נומריים,
וקובול נועדה לעסקים, אוקיי? וזה שני דומיינים שונים, ואם נמשיך הלאה ונסתכל נניח על השפות הפונקציונליות, על ליספ, כשהיא נולדה, היא נולדה כשפה ליישומים של בינה מלאכותית. ואם נמשיך הלאה, אז נראה שכל אחת מהשפות, כן, בדרך כלל מתחילה על ידי בן אדם, או קבוצה, באיזושהי אוניברסיטה או חברה, אז היה להם איזשהו תחום שהיה בראש שלהם. כן? אז להגיד מה הכי טוב לכולם, זה צריך להיזהר מזה. אבל בגדול להצגה של דברים רקורסיביים, כמו שאנחנו רואים ששפות תכנות הן רקורסיביות באופן טבעי, אז עץ הוא הבחירה הנוחה ביותר. אז, ועכשיו כמובן שיש אלגוריתמים הרבה יותר יעילים לעשות פארסינג, זה בדיוק מה שאמרתי, אם היית עכשיו עושה קורס בקומפילציה, היית מבלה לפחות 3 שיעורים על פארסינג. Okay? אז במקרה הזה אנחנו רואים שההחלטה הראשונה שעשינו היא לא טובה, ואנחנו נצטרך ללכת ולבצע החלטה חדשה, שזה להפוך את E ל-T. התהליך הזה של לגלות שעשינו טעות ולחזור אחורנית, יש לו שם. זה נקרא backtracking. אנחנו נחזור לשם הזה כשנגיע בסוף הסמסטר לשפת פרולוג, שהיא שפה לוגית, שגם היא כשאנשים חשבו עליה, אז היה דבר אחר בראש שלהם. אז עכשיו אנחנו עושים backtracking וחוזרים ל-E. ומחליפים אותו ב-T. ושוב, באופן דומה אנחנו נלך על כל האפשרויות ש-T נותן לנו. כאשר האפשרות הראשונה היא ללכת ולהחליף את זה לסוגר אי סוגר, אבל האפשרות הזאת היא שוב נפסלת, מכיוון שאנחנו רואים שאין לנו סוגר בהתחלה, אז אנחנו חוזרים ל-T ומחליפים את זה לאינט. אבל גם האפשרות הזאת היא לא טובה, כי אינט, פה יש לנו מחרוזת ריקה, ופה יש לנו כפל. אז כל פעם אני מסתכל, האלגוריתם שלי מסתכל על הפרפיקס שיש לו במחרוזת, על המחרוזת שהוא בונה כרגע, ומתאים ביניהם, וברגע שהוא רואה הפרה, אז הוא חוזר אחורנית. וחזרנו אחורנית, הגענו לכלל האחרון, שזה int כפול t, ושוב, את t אני יכול להפוך לזה, אבל אני לא כתבתי את זה כבר, ואז אני הופך את זה לזה, וזה כבר המחרוזת. אז ראינו שזיהינו את המחרוזת באמצעות כלל הגזירה, באמצעות אוסף של כללי גזירה, וגם ניתן להתאים עץ לדבר הזה, כן? כאשר בעצם, בסופו של היום, מה שיש לי פה, יש לי כאן, אני מזהה פה תהליך גזירה שמאלי, כי כל פעם אני הולך לסימן הלא טרמינלי השמאלי ביותר שיש לי, ואז אני יכול להתאים לו עץ. אז תהליך הפארסינג גם הכריע ואמר, כן, זוהי מחרוזת שנגזרה מכללי הגזירה של השפה, וגם נותן את העץ באותו מחיר. אוקיי? אז אם נסכם, מה שיש לנו כאן, יש לנו כאן אוסף של טוקנים, שאני רוצה לזהות האם הם מתאימים לשפה. והתהליך שאני עושה אומר, כן, הם מתאימים, והנה הגזירה השמאלית שמתאימה, ולא, במידה וזה לא מתאים. עכשיו, זה נעשה על ידי זה שאנחנו מתחילים עם סימן התחלה, ומנסים כל גזירה שמתאימה ללא טרמינל השמאלי ביותר שיש לנו במחרוזת הנוכחית שיש לנו כרגע ביד. כלומר, אנחנו בעצם בונים מחרוזת. ובמחרוזת הזאת, כל פעם לוקחים את הסימן הלא טרמינלי, ומנסים להפעיל עליו את כלל הגזירה המתאים לו, לפי הסדר. כן? עכשיו, למה אנחנו קוראים לזה depth first search? כי בעצם בכל רגע נתון, ברגע שנכנסנו לסימן לא טרמינלי, אנחנו נמצא את כל היכולת שלנו לעשות את המחרוזת שיש לנו על ידי הסימן הלא טרמינלי הזה, וברגע שגילינו שזה לא, אז אנחנו מורידים אותו וממשיכים הלאה. אוקיי? אז זה בדיוק אותו, אם אתם זוכרים בקורס אלגוריתמים, למדתם את ה-depth first search על גרף, כן? או על עץ, שאתם חושפים, כן, את הגרף על ידי זה שאתם הולכים בקודקוד מסוים, ועד שלא ראיתם את כל הקודקודים שניתן לראות מהקודקוד הזה, אתם לא חוזרים מהקודקוד. אוקיי? אז בכל רגע נתון האלגוריתם שלנו יחזיק מחרוזת שיש לה איזשהו פרפיקס של סימנים טרמינליים, ואיזשהו A
ואז אם קיים כלל גזירה A שהולך ל-BC שעדיין לא ניסינו, אז נהפוך אותו לדבר הזה ונלך ל-B וננסה וכך הלאה. ברגע שנגלה שהדבר הזה, שהשימוש בכלל גזירה הזה היה מוטעה, אז אנחנו נחזור לנקודה הזו וננסה לגזור את A עם כלל גזירה אחר במידה ועדיין קיים כזה. או שכבר ניסינו את כולם ואז נגיד אוקיי, הכלל גזירה שהביא אותנו למצב הזה הוא זה שלא בסדר, נחזור אליו ונמשיך ממנו מאותה נקודה. אוקיי, אז ברגע ש-T1 ו-TK הם לא הפרפיקס של מחוזת הקלט, אני מגלה שעשיתי טעות. ואז אני חוזר אחורנית ואומר, אוקיי, מה הייתה הטעות? בואו נתקן אותה. אז מתי אני אעצור? כאשר הגעתי למצב שאין לי יותר סימנים לא טרמינליים, והטרמינלים תואמים למחוזת שאני מנסה לזהות, או שכבר ניסיתי את הכל, כן? בעצם עשיתי חיפוש ממצא ולא מצאתי כלום. אוקיי, אז יש מספר מגבלות מאוד ברורות לשיטה הזו, שקודם כל קל מאוד לתקוע אותה בלולה אינסופית, כן? נניח שזה הדקדוק שלי, A הולך ל-A גדול, A קטן או A, אז האלגוריתם, כמו שתיארנו כאן, פשוט יתקע בלולה אינסופית, כי כל מה שהוא יעשה זה כל פעם ילך לסימן הלא טרמינלי הראשון שיש לו, השמאלי ביותר משמאל, וכל פעם ייכנס ויפעיל את הכלל הזה, כן? אז יש שם לדקדוקים כאלה, הם נקראים left recursive, אתם ראיתם את זה בקורס? כן ולא. אז תמיד אני אוהב שאני שואל סטודנטים, הם ראו משהו, אז חלק ראו וחלק לא. או שהם לא למדתם עם אותו מרצה, או שלא כיסיתם את אותו אוסף של שיעורים. מה? לא קראנו לזה ככה, אבל ראינו דקדוקים כאלה. הבנתי. אוקיי, מי למדתם את זה? עם קופל? אוקיי, אז הדקדוקים האלה הם דקדוקים בעייתיים עבור האלגוריתם הזה, אוקיי? כי עכשיו זה לאו דווקא חייב להיות מיידי, זה לא חייב להיות שבכלל הראשון אני ביד הולך ועושה, הריקורסיה יכולה בעצם על ידי סדרה של כללים להביא אותי ל-left recursive. כן, אז ברגע שיש לי מצב שבו אני יכול להגיע מ-A על ידי רצף של כללי גזירה שהוא אחד או יותר, שאני שוב מגיע ל-A כסימן הלא טרמינלי השמאלי ביותר, אז אני left recursive. ויש שיטות פשוט לבטל את זה. כן, אז למשל כאן אני left recursive, אז אני פשוט יכול להוסיף סימן לא טרמינלי ולמנוע את הדבר הזה, וגם יש גם אלגוריתם שהופך את זה בצורה אוטומטית. לוקח דקדוק שהוא left recursive והופך אותו ללא כזה. אז השימושים שיש לנו לקונטקסט פרי גרמר, זה כמו שציירתי לכם שם על הלוח, יש לנו את הפארסר. הפארסר רואה את הקונטקסט פרי גרמר של השפה, הוא רואה את הסטרים של הטוקנים שהוא מקבל מהניתוח אלקסלי, ואומר לנו כן, במידה והסטרינג שלנו הוא מילה בשפה, כלומר, מילה זה משפט חוקי בדקדוק חסר הקשר של השפה שלנו, ומחזיר עץ לשלב הבא של הקומפילציה, ואומר error message במידה ולא מצא כזה. אוקיי? אז בואו נסכם מה ראינו עד עכשיו. ראינו כיצד אפשר לתאר את התחביר של השפה בדרך פורמלית. אוקיי? כלומר להגיד, למעשה לא הייתם צריכים ללמוד קורס ב-C, הייתם יכולים לקבל את הקונטקסט פרי גרמר של C, לקרוא אותו ולחסוך לכם סמסטר, נכון? אבל לא, כשלמדתם קורס ב-C עוד לא ידעתם קונטקסט פרי גרמר, אז זה קצת בעיה. אבל כן, אתם מבינים את הרעיון, אנחנו צריכים, שפת תכנות צריכה להיות מיוצגת בצורה פורמלית. המילים שלה צריכות להיות מיוצגות בצורה פורמלית, לזה אנחנו לקחנו את הביטויים הרגולריים. התחביר שלה צריך להיות מיוצג בצורה פורמלית, ולזה השתמשנו בקונטקסט פרי גרמר. ראינו כיצד אפשר לייצר משפטים של השפה באמצעות תהליך גזירה שמתבסס על התחביר, וראינו כיצד בהינתן מחוזת כזו, אנחנו יכולים להתאים לעץ גזירה במידה וקיים כזה ולא. לא ראינו עוד שיטות גזירה, יש עוד הרבה כאלה, וכן, שוב, כמו שאמרתי, מבחינת האילוצים שלנו, זה מה שנראה. אתם תעשו תרגיל גם בלקס וגם ביאק או בביזון, ותתמודדו עם הדברים האלה. עכשיו, עוד דבר שחסר לנו זה בעצם, אם נחזור לשקף הראשון, כן?
זה בדיוק זה. רגע, מה עשיתי פה? פה איזה דיליי למחשב. כן. זהו. השקף הזה, אז בעצם השלמנו את שני השלבים הללו, ועכשיו אנחנו בניתוח הסמנטי. מה זה הניתוח הסמנטי? ברגע שיש לנו משפטים שאנחנו יודעים שהם משפטים חוקיים של השפה, אנחנו רוצים לתת משמעות. משמעות משמעות לסימנים שבעצם גילינו. עכשיו, כמו שאמרתי, לכל דבר אנחנו רק מראים את אפס קצהו של יוד, ופה אנחנו נראה כיצד אפשר, וזה מה שאתם בעצם עושים בתרגיל שלכם עם היק, אתם לוקחים ועל כללי הגזירה מוסיפים משמעות סמנטית. אוקיי? אז בהינתן כלל גזירה שנראה ככה, x חץ a y b, אז אתם מבצעים תרגום על ידי הפעלה רקורסיבית של כלל התרגום, כן? של y, ואז אתם גם יכולים לקחת את הערכים שהצמידו לביטויים הטרמינליים ולהתחיל כבר לבצע פעילות חישובית, כן? סמנטית, כן? אז אנחנו בונים עץ גזירה, וכדי לבצע את החישובים אנחנו כבר נשתמש בתהליך שהוא הולך מלמטה למטה, כלומר bottom up, כמו שראינו בעצי הגזירה של ביטויים חישוביים, אז בעצם כשהראיתי לכם עץ גזירה אמרתי אנחנו ניקח את המספרים, אם יש לי פעולת כפל שהיא בתת העץ, נעשה קודם את פעולת הכפל ואז ניקח את התוצאה ונחבר, כן? זה בדיוק מה שאני רוצה להראות לכם כעת, איך אנחנו עושים את המעבר הזה. אז אנחנו נבנה את עץ הגזירה ונשתמש בכללי תרגום, ואז בצורה של bottom up, כי אין לנו ברירה, כל שלב, כל צומת תלוי בערכים של הבנים שלו, לכן קודם אנחנו צריכים לקבל את הערכים מהבנים, נוכל לקבל משמעות. בואו נראה שוב דוגמה פשוטה עם אותו דקדוק שאיתו התחלנו. אז כללי הדקדוק האלה, E חץ, E ועוד T, E חץ T, T חץ, כך הלאה, זה context free grammar. מבחינת ה-context free grammar, זה שכתוב פה פלוס זה לא משנה, הייתי יכול לכתוב פה תרנגול והייתי יכול לכתוב פה כפול, זה לא משנה. אין לזה משמעות כרגע. מבחינת ה-syntax direct translation אומר שאנחנו רוצים לקחת את הסינטקס ובאופן אוטומטי לתת לו גם משמעות. אוקיי? וזה מה שאתם תעשו בביזון או ביק, בכלי שאתם תעבדו איתו. אנחנו אומרים כך, הביטוי הזה הוא בעצם E1 נקודה טרנס שווה E2 נקודה טרנס ועוד טרנס. כלומר, אני רוצה לקחת גם את המשמעות של כל אחד מהדברים הללו, ואם, כן, אם נלך שנייה לסינטקס של יק או ביזון, אז זה נראה ככה. אתם כותבים context free grammar, שזה בעצם ה-E חץ, E ועוד T, אבל אתם גם נותנים משמעות סמנטית. אתם אומרים, אוקיי, ה-E הזה, הערך שלו יהיה הערך של זה, ועוד, ופה הוועוד הזה כבר כן יש לו משמעות, זה כבר ועוד במובן של ועוד שאתם מכירים, כן? $3. כלומר, קח את הדבר הראשון שמופיע פה, ואת הדבר השלישי שמופיע פה, ותעשה עליהם ועוד, וזה יהיה הערך של הדבר הזה. אוקיי? כלומר, כשאני מסתכל על context free grammar, הוא במובן מסוים, הוא נותן לי מבניות של עצים, אבל הוא לא נותן לי משמעות. כי כמו שאמרתי, זה סימן טרמינלי, אין לו משמעות חוץ מזה שהוא סימן טרמינלי. כאן אני נותן לו את המשמעות, אני מעניק לו את המשמעות, כי הפלוס הזה שיופיע כאן זה כבר פלוס. לכאורה הייתי יכול לחמוד לצון ולהגיד שברגע שפה מופיע לי פלוס, אז פה אני דווקא עושה לחלק, כן? שוב, זה המשמעות שבחרתי לתת בעולם העקום שלי למשל, כן? אז המשמעות היא שכשאני מסתכל על context free grammar, באמצעות הסינטקס direct translation, אני יכול להעניק משמעויות שאומרות שהערך של הביטוי משמאל, כן, יהיה הדבר הזה. קח את האיבר הראשון מצד ימין, ואת האיבר השלישי מצד ימין, ותחבר אותם. עכשיו, בתרגול עם רועי, אתם תראו את ההמשך של איך עושים דברים כאלה
ביק. אז אם ניקח עכשיו את העץ גזירה, אז בעצם העץ גזירה יכול להפוך להיות עץ שנותן לנו משמעויות גם, מכיוון שאם זה הקלט שלי, אז אני יכול לתרגם אותו לעץ גזירה, ואז פשוט ברגע שיש לי את העץ, ללכת מלמטה למעלה ולהעריך את הביטוי. אוקיי? בסדר. אז עכשיו, מה שבעצם עשינו בשני השיעורים הראשונים, עשינו סקירה על הלקס ועל היק והביזון. מה שנעשה עכשיו, כן, זה בעצם החלק היותר סטנדרטי, החל מעכשיו, כן, החל מה שנשאר מהיום ומשבוע הבא, נעבור לחלק היותר סטנדרטי של קורסים בשפות תכנות, וזה בעצם ניקח שפות תכנות מבניות שמבליטות כל מיני תכונות מאוד מובהקות של שפות תכנות, ובאמצעותם נלמד תכונות של שפות תכנות. השלב הראשון שאנחנו נעשה זה נלמד את תחשיב למדה. תחשיב למדה, בוא נחכה. הנה. אז זה דברים שאני מניח שרועי אמר לכם בשיעור הראשון. תחשיב למדה הוא הבסיס התיאורטי לשפות פונקציונליות. אתם, כן, עד היום, כן, ראיתם שפות כמו C, כמו C++, כמו פייתון. מה ראיתם עוד? C#, כן, Java. אז השפות הללו, כן, המרכיב, אז אלה למשל, הם, כן, אלה הם שפות תכנות מונחי עצמים, אבל הבסיס שלהם הוא מה שנקרא אימפרטיבי. שפות מונחות פקודה. בכל שלב, הקוד שלכם מתבצע על ידי זה שהמכונה עוברת ממצב למצב. בשפות פונקציונליות, פונקציה היא הבסיס. זה לא איזושהי פקודה שמתבצעת ויש לכם איזושהי תמונת זיכרון שמשתנה. יש לכם פונקציה, במובן של פונקציה מתמטית, שמעריכים אותה, מקבלים תשובה, וזו התשובה של התוכנית שלכם. אז אין לכם זיכרון בעצם שאתם כותבים בו, משנים אותו ועושים איתו כרצונכם כמו בשפות הללו. אוקיי? וזה שינוי מחשבתי מאוד גדול. לוקח איזה כמה זמן עד שעושים את הסוויץ' הזה. ברגע שהסוויץ' הזה נעשה, זה ממש לא מסובך, כי אתם כן יודעים לתכנת ואתם כן יודעים מה זה ריקורסיה, ובעולם הזה ריקורסיה זה העיקר, אבל לוקח קצת זמן, ואנחנו עושים את זה בהדרגה, כי אני לא מיד מלמד אתכם סכים, אני קודם כל מלמד אתכם תחשיב למדה. תחשיב למדה זה הרקע התיאורטי שדרוש לשפות פונקציונליות. עכשיו, תחשיב למדה מגלם בתוכו משהו שמאוד נחמד במדע בכלל, ובמדע המחשב בפרט. הוא הומצא ב-1930 על ידי קלין וצ'רץ', שניים מאבות מדעי המחשב, כשעוד לא ידעו שיהיה כזה דבר. אז למה זה יפה? כי תחשיב למדה הומצא כדרך לייצוג פונקציות מתמטיות. הוא הומצא כשלא היה מחשב בכלל. כן, הרי המחשבים הראשונים החלו להתהוות במלחמת העולם השנייה כחלק מהמאמץ המלחמתי של הבריטים לפענח צפנים של הנאצים. ואז בתחילת שנות ה-50 הבינו, כן, שקיים מדע כזה, והחלו להיווצר תוכניות מחשב פרימיטיביות, אבל תחשיב למדה הומצא כבר בשנות ה-30. כלומר, מטרתו הראשונית שהייתה לחקור דברים במתמטיקה, התגלתה כפחות רלוונטית ויותר משמעותית למדעי המחשב, כי אנחנו נראה שפשוט תחשיב למדה זה שפת תכנות. מה שאנחנו נראה בהמשך זה שזה איזושהי דרך מינימליסטית לחשוב על אלגוריתמים, והדרך המינימליסטית הזאת אנחנו פשוט
אני אראה לכם את תחשיב למדה במשך שיעור וחצי, ואז נעבור לראות את סכים. כאשר נראה איך כל דבר שכתבנו בתחשיב למדה בעצם מתרגם לסכים, שזה בעצם כמו קומפיילר של תחשיב למדה, ואנחנו נשתמש בסכים, סכים היא שפה יותר רחבה מרק קומפיילר של תחשיב למדה, אבל נשתמש בסכים כהדגמה של שפת תכנות שהיא תחשיב למדה. עכשיו, כמו שאמרתי, תחשיב למדה הוא אומר שאנחנו מסתכלים על עולם כעל עולם של פונקציות. ואפילו עולם הרבה יותר מוגבל, פונקציות עם קלט אחד. כאשר פונקציות זה לא דבר שחדש לכם, פונקציות מתמטיות. הפונקציה הזאת שכתובה כאן, f של x שווה ל-x ועוד 2, זה פונקציה שכתבתם אותה כבר החל מכיתה ז' נראה לי. אוקיי? לא נראה לי שחשבתם עליה אף פעם בהקשר של תכנות, עד שהגעתם ל-C, וב-C קראו לפונקציה, כן, פונקציה, נכון? עכשיו, זה שקוראים ב-C לפונקציות, זה איזה סוג של הולכת שולל, כי פונקציה ב-C היא הרבה דברים, אבל היא לא פונקציה מתמטית. היא בפרט יכולה להיות פונקציה מתמטית, אבל היא נותנת לנו הרבה יותר כוח. פונקציה ב-C, מה היא יודעת לעשות? לשמור בזיכרון. שזה הדבר האלף ב' שאנחנו תכף נראה שבלתי אפשרי בשפות פונקציונליות. אוקיי? אז יש פה בלבול של מושגים, כן? הפונקציות של C הן לא באמת פונקציות, אבל קוראים להן פונקציות, הן בעצם פרוצדורות, הן מתארות תהליכים שקורים. ההתנאה של הפונקציה זה שהיא מקבלת קלט ומחזירה פלט, יש התייחסות לזיכרון? אין, אבל ב-C, זה לא סוס. ב-C, זה פונקציה תוספות? זה פונקציה עם תוספות, אז זה יותר מזה. אז זה שקוראים לזה, אז אני אומר, זה לא שזה לא פונקציה, אבל היא יותר מזה, לכן אני חושב שזה סוג של הולכת שולל, כן? או טריק שיווקי, לקרוא לפונקציה, פונקציה ב-C, כן? כי בעצם זה פרוצדורה. עכשיו, אנחנו נמשיך עם הבלבול הזה, כי כשאנחנו נראה שבפונקציות בסכים, הן פרוצדורות, קוראים להן פרוצדורות. אז שוב, אז חשוב מאוד... שוב, זה בעיקר שפה שמלמדים אותה. כן? אני לא חושב שקיימים הרבה מקומות שמתכנתים בסכים. ב-ML דווקא שמעתי לאחרונה שבוול סטריט מתכנתים ב-ML. אז אתם כבר יכולים הישר מפה לקפוץ לניו יורק, אבל אני לא מבטיח שזה באמת המצב. ישראל זה המקום הכי טוב בעולם, זה בטוח. לא בציניות, באמת. אז העולם הזה בעצם ייראה כך, כדי שלא תישארו באמת עד שבוע הבא, פונקציה בתחשיב למדה תיראה כך. במקום לכתוב f של x שווה x ועוד 2, היא תיכתב למדה x נקודה x ועוד 2. אז הבדל בולט שכבר תשימו לב בין פונקציות בעולם שממנו באתם, לפונקציות בתחשיב למדה, הוא אין שווה, זה, כן, תמשיך את זה עוד הלאה. אין השמה כי לא תהיה השמה, נכון, אבל גם אין שם. הפונקציה הזאת, איך קוראים לה? F. לפונקציה הזאת אין שם. אוקיי? אז זה הבדל אחד, אנחנו נראה עוד דברים בשבוע הבא. אז בואו נעצור בנקודה הזו. יהיה לכם שבוע טוב.